ערב טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח, ידידיי ואהוביי. אנחנו חוזרים, בעזרת השם, לסדרת התגובות שלנו כנגד המשיחיים הארורים, אותה קבוצה ששמה לה מטרה לבזות את גדולי התנאים, גדולי החכמים, רבי עקיבא, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, הרמב״ם הקדוש, האריז"ל הקדוש, והם באים ומבזים כסדר. ואנחנו כאשר עשה כן יעשה, נגלה את בושתם, את חרפתם, את ביזיונם ברבים, ולכן מצווה לבוא ולפרסם את השיעורים הללו כנגד הסדרה המטופשת שלהם. וכיום אנחנו נטפל בעזרת השם בסרטון הקצר שהם באו ופרסמו, או חז"ל אסרו לדרוך על עשבים בשבת. מזעזע, מבהיל, הם אסרו, אוי ובוי, אתה לא יכול לדרוך על עשבים בשבת. או, זה בטוח המצאה, זה לא תורה מסיני, אומר דוקטור ברושי על היצן המחייך. ובכן ידידיי ואהוביי, בוא נקיים באהבה את המצווה הזאת, לבוא ולגלות ולהשפיל ולבזות את שונאי השם, שונאי ישראל, שונאי תורת ישראל. ואנחנו מתחילים. בואו נשמע לפני כן במה דברים אמורים. מה זאת אומרת במה דברים אמורים? בואו נראה מה הוא בא ומקריא. והוא מתחיל ומקריא ממסכת עירובין, דף ק עמוד ב', שמורו ורבו המובהק הרב גוגל גילה לו. וככה אומר לו הרב גוגל את מסכת עירובין, דף ק עמוד ב'. בוא נקרא. ובכן הגמרא אומרת במסכת עירובין, אמר רמי בר אבא אמר רב אסי, אסור לאדם שיהלך על גבי עשבים בשבת. אסור. משום שנאמר, ואץ ברגליים חוטא. מה זה הפסוק הזה? זה פסוק בספר משלי, פרק י"ט פסוק ב'. תני חדא מותר, תני חדא אסור, אומרת הגמרא, כל מיני סיטואציות, מתי יהיה מותר, מתי יהיה אסור. בואו נבין רגע, מה משעמם לחז"ל להגיד לנו, או אל תדרכו על עשבים? הם חושבים שכן, שחז"ל באים ומנסים להיכנס לנו אפילו לפרטים הקטנים, אבל מה שהם לא מבינים, את העומק ואת העניין של כל דבר, הם גם תעלו עומק הם לא מבינים, אבל בוודאי שהם לא מבינים את העומק, ונסביר. יש לנו 39 מלאכות שבת. מה זאת אומרת 39 מלאכות שבת? מלאכות שנלמדים מפסוקים, נלמדים מדרשות, נלמדים מלימודים שהמלאכות הללו נעשו במשכן, ואותם המלאכות אסורים לעשות בשבת. אם זה קוצר למשל, אם זה זורע, זה חורש. ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם, ושמרו בני ישראל את השבת. איך שומרים את השבת? לפי המיסיונרים, שב בבית, תשמור איך שבא לך, אולי תשמור עליה עם נשק, כי הם הרי כופרים בתורה שבעל פה. אבל הציווי שלנו, שמאמינים בתורה שבעל פה, שיש ציוויים ברורים לכל דבר. שמירת שבת, שמירת חגים וכו' וכו'. אחת מלמדת מלאכות שבת היא מלאכת קוצר. מה זאת אומרת קוצר? יש לך צמח מחובר לאדמה, אתה מנתק אותו. בשבת המלאכה הזאת אסורה. השאלה היא, כמה צריך לחשוש שאתה קוצר? האם גם מתי שאתה עושה משהו ותוך כדי הפעולה הזו יוצאת התוצאה של קצירה, גם אז צריך לחשוש? או דווקא מלאכת מחשבת, שאתה בא ובידיים תולש? מה זאת אומרת פעולה שאתה עושה ויוצא ממנה קצירה? הליכה. בן אדם הולך בדשא, הולך, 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 תוך כדי זה תולש. האם גם אז צריך לבוא ולחשוש להחמיר,
ותכף אנחנו נביא מה זאת אומרת להחמיר. מה זאת אומרת? מה, מוסיפים על התורה? נביא את המקורות. או שלא צריך לחשוש, כיוון שזה לא מלאכה שאתה באמת מתכוון לחלל את השבת. זו בדיוק נקודת המחלוקת, ותכף נראה עד כמה בורותם של המיסיונרים הללו, של הקבוצה המשיחית ההזויה הזאת, מגיע. קודם כל, מקורות מתוך אסמכתא מן הכתובים, כמה וכמה מקורות שבאמת צריך לבוא ולפרסם ולהזהיר שהאנשים לא יבואו ויקשלו. זאת אומרת, אם גם יש בעיה שתוך כדי הליכה אתה תגיע למלאכה דאורייתא, אז חז"ל צריכים לבוא ולהזהיר אותך, לא רק חז"ל, כל אחד אחר, שלא תגיע לידי איסור דאורייתא. משל, למה הדבר דומה? פשוט, מחבל מסתובב. אז מזהירים, אל תלך לרחוב הזה, אני לא יודע אם הוא שם או לא שם, אבל יש סיכוי. חז"ל הקדושים בקדושתם כל כך פחדו שאדם יעבור על איסורי תורה. לעבור על איסור תורה זה דבר חמור, זה לא כמו העבירות אצל הנוצרים. תעשה מה שאתה רוצה, תרצח את אשתך, תאנוס, תבגוד, תשקר, תעשה הכל. ביום ראשון תלך לכומר, תיתן את הפדיון נפש שלך, ותגיד שימח שמו וזכרו הוא לוקח, והתוודו על ראש הפר, ימח שמו וזכרו, ראש הכומר, וזהו. הכל מתכפר בדמו של ימח שמו וזכרו. זה ודאי שלא. צריך לבוא ולדעת כמה חומרה של העבירה. ולכן חז"ל שהכירו מה החומרה של העבירה, אמרו, תקשיב, בוא נמנע ממך כל אפשרות אפילו רחוקה שלא תיכשל. ולכן, הם באו והזהירו למשל על ההליכה בדשא, בשבת, שלא תגיע למלאכה אמת מדאורייתא. אבל תכף נראה בסוף מה המסקנה. כמה פסוקים שבעצם אנחנו לומדים שצריך להזהיר שלא ייכשלו. פסוק אחד בויקרא י"ט י"ד, ולפני עיוור לא תיתן מכשול, זה לאו דווקא מכשול גשמי, לשים רגל לאיזה עיוור. גם רוחני. אדם שלא יודע כל כך שהוא יכול להיכשל מאיזה מלאכה, מאיזה איסור, מאיזה דבר, אתה צריך להגיד לו. יש עוד פסוק שהסמיכו בישעיה, פרק נ"ז, פסוק י"ד, סולו סולו פנו דרך, הרימו מכשול מדרך עמי. זאת אומרת, אם יש מכשול ולאו דווקא גשמי, כל מכשול שיכולים לבוא ולהיכשל, תרים אותו. אז אם למשל יש סיטואציה שאתה יכול להגיע לידי תלישת הסתיו בשבת בפסיעות שלך, אז חז"ל אומרים, אל תדרוך, כדי שלא תיכשל. הלאה, פסוק נוסף, ספר שמות, פסוק י"ח, פרק י"ח, פסוק כ', והודעת להם את הדרך אשר ילכו בה, ווסידוס ילכו בה. מה זה והודעת להם את הדרך? יש ציווי, את החוקים, את התורות, והודעת להם את הדרך אשר ילכו בה. זה דרך אגב, גם מכאן זה אחת הראיות לתורה שבעל פה. למה משה רבנו צריך להודיע להם את הדרך אשר ילכו בה, ואת המעשה אשר יעשו, את החוקים, ואת התורות, והודעת להם? תפתחו ספר, תקראו. כמו שהמשיחים ההזויים הללו אומרים, מה אתה, כתוב, מה הבעיה? הכל כתוב, הכל כתוב. אז למה הוא צריך להודיע להם? מה, הם לא יודעים לקרוא עם ישראל? אלא מה, צריך להודיע להם את הדינים של התורה שבעל פה. וחלק מההודעת עליהם זה צריך לבוא ולהודיע להם דינים, חוקים, משפטים, שהם יבואו וישמרו ויזהרו כדי לא להיכשל בענייני התורה. יש עוד ראיה לזה מספר ויקרא, פרק ט"ו, פסוק ל"א, והזהרתם את בני ישראל מטומאתם, הזהרה שלא יבואו ויטמאו. אז שמה כמובן זה מדברים על ענייני טהרה. לומדים מזה גם לשאר כל הדברים. והמקור המוכר ביותר, זה מה שמובא בספר ויקרא, פרק י"ח פסוק ל', ושמרתם את משמרתי, עשו משמרת למשמרתי. יש עוד כמה מקורות ופסוקים, כל זה מובא בגמרא במועד קטן, בדף ה' עמוד א', מי שירצה יסתכל שם. זאת אומרת, יש כמה אסמכתאות וכמה מקורות שחז"ל לא סתם שימם להם ואמרו לנו כל מיני גדרים ואזהרות, אלא מה, חז"ל באו ואמרו, תיזהרו, לא לעבור על איסור מהתורה. כדי שלא תבואו ותעברו על איסור מהתורה. אז תיזהרו. בסיטואציה שלנו, נדרוך על עשבים בשבת, שלא תתלשו אותם. איי איי איי, אם עדיין לא הבנתם כל כך, אז בואו נראה מה כותב לנו הרמב״ם. מה נפסק באמת להלכה? האם באמת אסור ללכת על דשא בשבת? בואו תשמעו. כותב הרמב״ם בהלכות שבת, פרק א', הלכה ה'.
דברים המותרים לעשותם בשבת. כמו למשל דוגמה, ללכת, מותר ללכת בשבת. ובשעת עשייתם אפשר שתעשה בגללן מלאכה. ואפשר שלא תעשה. זה לא בטוח ב-100% שכשאתה דורך על העשבים בשבת, אתה תולש אותם. פעולת ההליכה המותרת. רק מה? בשעת עשייתם אפשר שתעשה בגללן מלאכה ואפשר שלא תעשה. אם הוא לא התכוון לאותה המלאכה, הרי זה מותר. והרמב״ם נותן דוגמה, כגון, גורר אדם איתה כיסא וספסל, או מגדל, איזה שידה, אפילו שזה עושה חריצים בקרקע, אבל הוא לא מתכוון לחרוש עכשיו שהוא גורר את השולחן. מותר. למה? כי זה נקרא דברים המותרים לעשות. מותר לי לגרור את השולחן, את הכיסא, את הספסל, את השידה, וזה לא בטוח שיעשה חריץ. לפעמים האדמה קשה, לפעמים הכיסא הוא יותר קל מהכובד שצריך להינעץ בקרקע, וכן הלאה וכן הלאה. ממשיך ואומר הרמב״ם, וכן, מהלך אדם על גבי העשבים בשבת, ובלבד שלא התכוון לעקור אותם. לפיכך אם נעקרו, אינו חושש. אומר הרמב״ם, לפי ההקדמה הזאת, זאת אומרת, שמותר לאדם לעשות פעולה, מלאכה המותרת, אפילו אם יכולה לצאת מזה מלאכה האסורה, אבל לא בוודאי, אפשר שתעשה, אפשר שלא תעשה, לכן מותר ללכת על עשבים בשבת. שמעת דוקטור ברושי? מותר! זאת אומרת, אפילו שחזל בגמרא, דנו וכו' וכו', מה הוכרעה? מה המסקנה שהוכרעה? מותר, רק הם, לא רק שהם בורים ועמי הארץ שלא יודעים מה זה מסורת התורה שבעל פה, מה נפסק להלכה, רמב״ם, שולחן, לא מבינים בזה. חוץ מזה, הם בכלל לא יודעים את המושגים הללו. או, מצחיק מאוד, אסור ללכת על דשא בשבת. אתם מבינים איזה רמת משכל? קח את המוח שלהם, תשים לנחליאלי. הוא יתחיל לבוא בקיץ, יעוף אחורה. אין להם מוח, הם לא מבינים בכלל, רק קוראים טקסטים וגם זה. בנס, הם לא טועים, בקריאה בלי ניקוד. תבינו במה אנחנו מדברים. בצמד הזויים הללו. בוא נראה מה פוסק השולחן ערוך. אומר השולחן ערוך, בהלכות שבת, סימן שין למדבב, סעיף ג' מותר ללכת על גבי עשבים, בין לחים, בין יבשים, כיוון שאינו מתכוון לתלוש. זאת אומרת, אם אתה לא מתכוון לתלוש, מותר לך. היה דיון בגמרא, אבל מה המסקנה שמותר? כיוון שזו מלאכה שמותרת, ההליכה זה פעולה שמותרת, זה מעשה שמותר, ולא בטוח שיצא ממנו איסור. עכשיו הבנתם ידידיי ואהוביי, את הראש התלמודי, את העירת שמיים הגדולה והקדושה של חז"ל, שהם חשבו אפילו על דברים כאלו. ואם עדיין לא האמנתם ולא הבנתם בעירת שמיים של חז"ל, אני אספר. ואני אתן דוגמה. אם למשל יש חשש סכנה לא כל כך גדולה, זאת אומרת, יש חשש שיעצור אתכם שוטר תנועה, ייתן לכם דוח אולי של 100 שקל, לא בטוח, ולא בטוח שגם השוטר נמצא. זאת אומרת, ספק אם השוטר נמצא, ספק אם הוא לא נמצא. וגם אם הוא נמצא, מקסימום זה 100 שקל. האם אתה תרים טלפון לאשתך, תיזהרי, או לחבר, או לשכונה, או בקבוצת וואטסאפ המשפחתי, יש סיכוי, אולי יש שוטר, אולי לא יש שוטר. וגם אם יש שוטר, רק מקסימום 100 שקל. לא נראה לי שכל אחד יבוא ויתרח לבוא ולכתוב, תיזהרו, יש שוטר, שוטר תנועה, אז למה? פגדיל, 100 שקל, בסדר. במיוחד אם זה פחות מ-100 שקל, 18 שקלים למדינה. לא נראה לי שמישהו יבוא ויתרח להודיע, בסדר, יאללה כפרה, 18 שקל. לא בטוח בכלל שיש שם שוטר. אבל אם זה נקודות, אם זה עבירה של שלילה, ובטוח שם נמצא השוטר, או פה אתה כבר תזיר את החברים, נכון, אפילו בווייז, משטרה לפניך, מודיעים לך, העניינים. למה? כי זה כבר עונש יותר חמור. ואם זה חליל העונש של כלא, של מאסר, ואם זה עונש של מוות, גזר דין מוות, אם שוטר תופס אותך, כמו העבריין שהוציאו בארצות הברית לא מזמן, בוודאי שמזהירים, תיזהרו שלא תתפסו, שתיזהרו שלא יתפסו אתכם, שלא תעשו איזה עבירה, המשטרה יכולה חליל, נכון? אז קל וחומר, קל וחומר, אם זה סוג של עבירה שהאדם יענש בה שם בשמיים,
הרמב"ן אומר, עדיף לאדם שיהיה 70 שנה ייסורי איוב, הקשים ביותר, מיתת בנים, עניות, מחלות, צרות, אסונות, צרעת, חורבן, ולא רגע אחד בגיהנום. אז חז"ל הקדושים שידעו את זה, מה באו ואמרו? הלו, אנחנו מפחדים עליכם. לכן אל תדרוך על הדשא בשבת, אבל בסוף הגיעו למסקנה ואמרו חז"ל, לא, אתה יכול לדרוך. למה? כיוון שזו פעולה מותרת, ולא בטוח שזה יגיע לאיסור. אז מותר, מותר, בסדר? תרגע דוקטור ברושי, שאתה בכלל מחלל שבת, כי אתה כופר בתורה שבעל פה. לא זה מה שמעניין אותך. מותר לדרוך על הדשא בשבת, ובלבד שלא יתכוון לתלוש, כמו שנפסק בשולחן ערוך, אורח חיים, הלכות שבת, סימן שלמ"ו, סעיף ג'. הרי לנו ידידיי ואהוביי, עוד פעם הבורות שלהם, עוד פעם הטיפשות שלהם, עוד פעם הרדידות המחשבתית שלהם. ואנחנו בעזרת השם נשתדל הלאה והלאה לענות להם על כל הווליהם. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. למי שיש שאלות, בבקשה. כמובן יש להם כאן גם את הנציגים שלהם, המיסיונרים וכו' וכו'. לא צריך לבוא ולהסתדר, לא צריך להתייחס אליהם. כל מי שמתחבר עם האויבים, בלי ספק, הוא שונא ישראל. כן, יש לי פה הרבה מיסיונרים שאני רואה שכותבים פה. לא צריך לבוא ולהתייחס להבלים שלהם. יש כאן שאלה לגבי המעשה של דוד ובת שבע, ובכן, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. מהסיבה היא שכל היוצא למלחמת בית דוד כותב גט כריתות לאשתו. אז בת שבע הייתה גרושה באותו זמן ומותרת לדוד המלך. כל מקומות המועדונים אסורים באיסור חמור ללכת לא רק בתשעת הימים. הלוואי, אשרייך שאת באה ומזכה את הרבים וגורמת להם לעשות כיסוי ראש, ברוך השם. מה עוד השאלות שלכם, ידידיי ואהוביי? אשריך שאת מזכת הרבים. איך אפשר לשמור שבת אם אף פעם לא שמרתי? אשריך, קודם כל, כל מכשירי החשמל, כל סוגי הבישול, כל הדברים הללו אסורים. לבשל, אתה מבשל לפני, שם פלטה, הכל חם, הכל בסדר. אתה צריך ללמוד גם כמובן בד בבד הלכות שבת כדי לבוא ולהתקדם. אתה הולך לבית הכנסת, עושה קידוש על היין, קורא ספרים, כתיבה כמובן אסורה, פלאפון אסור. מעביר את השבת בנעימים, ספרי קודש, שיעורי תורה, בטוב ובנעימים. אם אתה צריך עוד פרטים, באהבה ובשמחה. השם ירחם, אדם שנכשל עם גויה, מה שכתוב בספרים הקדושים, זוועת עולם. זוועת עולם, היא לא מתנתקת ממנו גם בעולם הבא. והוא ייכנס איתה, השם ירחם, לגיהני גיהנום. תודה רבה לכם, ידידיי ואהוביי, שצפיתם בשיעור. כל ערב אנחנו אל תוך הלילה, בין 10 ל-11. אתם מוזמנים לראות את סדרת השיעורים שלנו באהבה ובשמחה. לילה טוב אהוביי ובשורות טובות.
רגע. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, יזכילו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. ולברכה, שבכל אשר יפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, תהיו תורה לאדירה, אמן ואמן.